לא יודע, מה שרשום פה יכול להיות, הנה התחיל. תראה אותי? זה באמת? לא, היי. בנות לחייך זה... איך נקראת התוכנית הזאתי? שעושים סרט על מישהו? מי התקשרה ליעקב מזרחי? מאיה? מאיה? מדברת מאיה, מה את עושה כאילו? מה כאילו? מה זה? זה בדיקה. אם אתה רוצה שירות בתשלום. אמרתי לך, פיניאן? פיניאן? תעביר את זה, ראיתי גם הדברים שבגן שירות. לכבוד מה זה? מה זה? בודקים כמה. מה זה ליוטיוב? לא בודקים. מה זה? מה זה? צחקי אותה עובדת. קנינו עכשיו מצלמת וידאו. אבי, גם אני קניתי 150. יש מבצע במגה. עכשיו הוא הולך לקנות לי 150 שקל? גם וידאו, גם וגם מצלמה רגילה? 150 שקל. לפני חודשיים, אלקטרופון. אבי, זה קנייה אבי? נשאר עוד 5 יחידות. נשאר עוד 5 יחידות. הלכה רצונות הכי ישר. עכשיו אני... צלמית עם כל השולחן. כן, כן. מה את אומרת? יאללה ביי ביי. אפשר לחשוב, הוא עובד עכשיו. להסריט או לצלם? לא, מה עשית? איך מצלמים? אני לא יודעת. תביא את זה קודם כל. בוא נציין את המחסן קודם כל. זה תקשיב. קודם תבדוק מה צילמת עכשיו, יכול להיות שזה לא עובד בכלל.